אני אחפש נקמה לאורי. נקום בו על מה שהוא עשה לי בעבר. נקום בו שהוא הפך אותי לילד. נקום בו שהוא דחף אותי כדי שאני אגיע ראשון. אמא, תשמעי סיפור למה אני הייתי הילד הראשון שלך. למה? יום אחד בבטן שלך הלכתי לקנות חסה. כן. אז אורי התענה איתי. ופתאום את דוחפת מישהו, אני מחזיק אורי. כמעט שאף להיות ראשון, והוא פשוט דוחף אותי שאני אצא ראשון. ולפחות הספקת לקנות חסה? כן. לא. אורי, טעים לך ענבים? טעים? ולי היה צריך לקרוא אורי. תגיד כן. ואני צריך להיות עכשיו תינוק. ואורי היה צריך להיות עכשיו מכור לפורטנייט. הבנת סיפור? איזה רשע אורי. רוצה להישאר עוד...